ואז לאט לאט, ב-1929, היה המשבר הנוראי, שהוא היה הטראומה השנייה בחיי הגרמנים והאמריקאים וכל העולם. 23 הייתה אינפלציה, שזה עניין גרמני, אבל המשבר של 29 היה עולמי. אני חושב שהוא גם פגע במשפחה שלנו, למרות שאנחנו ילדים לא הרגשנו בזה. אבל כן, כשאני חושב בחזרה, אני חושב זה פגע גם בנו. כל פנים, אני עברתי בית ספר, מבית ספר פרטי לבית ספר ציבורי. זה היה די טראומה. אני אף פעם לא הייתי בגן. אולי השפיע על האופי שלי. לא הייתי בגן, בגלל שאבא שלי אמר, מה הוא צריך את זה? הוא לומד בבית מספיק, יש לו אחות בחורה שמטפלת בחינוך שלו, ויש עוזרת. אז מה הוא צריך? גן? אבל לעומת זאת, הלכתי לכיתה א' מאוד מוקדם, בגיל 5.5. ותמיד הייתי חצי שנה, עד שנה יותר צעיר מכל חבריי לכיתה. ותמיד, עד שבאתי לארץ, הייתי תמיד הילד הכי קטן בכיתה, הכי צעיר והכי קטן. ב-29, אני חושב, או 30, הביאו אותי מהפרטי לציבורי. זאת א' ב' למדתי בבית ספר פרטי. אני רק זוכר שם אחד של מורה. חוץ מזה אני לא זוכר שום דבר מהבית ספר הזה, חוץ ממיקומו. אחר כך הביאו אותי לבית ספר ציבורי שהייתי כבר צריך לנסוע בחשמלית, כמה תחנות. זה היה כיתה ג' וד'. ושם התחילו הזמנים להשתנות בגרמניה. בעקבות המשבר הבאמת הנוראי. קודם כל הייתי בכיתה וילדים דיברו על המשכורות של ההורים שלהם, ואני פשוט לא ידעתי מה זה. אבא שלי היה עצמאי ולא ידענו בכלל מה זה משכורת. אבל הסתדרתי, אני בדרך כלל די מסתדר עם אנשים בחברה. ולמדתי שם 2 זאת אומרת מגיל 7.5 עד 9.5. ואלה היו השנים שבהם התחיל השינוי הגדול בגרמניה.